שחף לבן. כתבה ריקי וקן. קח אותי שחף לבן, נעוף יחדיו אל ענן, ובשמיים נמצא לנו שקט מיוחד, שיהיה רק שלנו ולא של אף אחד. על קו החוף רועש, הים בגליו מקשקש, וגלים גבוהים מתחדדים, לעתים אותי הם מפחידים. הבט בי שחף מלמעלה, שלח לי גלגל הצלה, בחרתי בשקט הטוב מן העמולה, שם עצוף לי בביטחה, כי ידע שיש אותך. רד נשחף משמיים, רד לים וטבול רגליים. ראה דגים מחייכים ונמצא יחד חוף מבטחים, חוף מיוחד שיהיה רק שלנו ולא של אף אחד. ובחוף יחדיו נספור צדפים ותיקח אותם איתך אל השמיים עייפים. לא כולם יכולים לעוף, לא כולם יודעים לצלול, כי בין שמיים לארץ יש הבדל גדול. שחף חבר שאף וחוזר. ובין כחול ובין החול ציירנו קו מיוחד, שהוא רק של שנינו ולא של אף אחד.